הבעיה שנוצרה, שבתקופה האחרונה המתקן אפילו לא אויש, ולכן לצערי זה גם הפך להיות פחות אפקטיבי, אבל אני חושב שזו טעות גדולה לשמוט את הכלי החיוני הזה במאבק בהסתננות. זה כלי מאוד חשוב גם כדי להוציא מסתננים ממרכזי הערים, וגם כדי להניע תופעות של יציאה מרצון. בלי חולות יהיה הרבה יותר קשה להתמודד עם תופעת ההסתננות. אם כן, הממשלה החליטה החלטה של שר הפנים ושר לביטחון פנים, מתקן חולות ייסגר תוך 3 חודשים. המתווה החדש, שוהים בלתי חוקיים יאלצו לבחור בין כלא רגיל ליציאה מהמדינה. אומר השר לביטחון פנים, המתקן לא מניב תוצאות, זו קייטנה. והשר גדעון סער, שר הפנים לשעבר, שהיה מתומכי הקמת המתקן, אומר, חולות הוא מתקן בעל חשיבות אסטרטגית למאבק בתופעת המסתננים. איתמר, אתה כמסתנן ותיק, שהסתנן להפגנות ולמכוניות. לבריכה גורדון, עם המסתננים הסתננים. כן. אף אחד לא יצא מהבריכה, כולם נהנו שם. כל השמאלנים, כל החברים שלך החוצה. תביא אותם אליי, למחרה שלי. יצאו החוצה, כל החברים. טוב, בסדר. עוד איזה גברת בעל המציל. חברים. הם יהיו כאן גם אחר. הם נבחרים. עשינו את המציל. באה גברת שמאלנית למציל ואומרת לו, הם יהיו כאן מחר. זה כמו סרט של אורי זוהר. אני רוצה להגיד לכם לגבי מעשיהו, רציתי להגיד שהיו חבר'ה שלנו בגבוש קטיף שנעצרו ילדות, ילדים בכלא מעשיהו. אז כלי התקשורת עשו תחקירים, קייטנת מעשיהו, איך יכול להיות ששולחים אותם לדבר כזה, לקייטנה? ובית משפט אמר, לא יקום ולא יהיה. לאנשים האלה, הפושעים האלה הסתובבו בקייטנה, ועוד בית משפט עליון מה שהיה לו להגיד, תנו להם יותר זכויות, תנו להם יותר קשרים חברתיים, תנו להם לחזור יותר מאוחר. אז לזכור את חולות. חד וחלק. אבל גדעון סער אומר שזה מתקן טוב. גדעון סער שווה רובי ריבלין. אסטרטגי. רובי ריבלין. אסטרטגי. שום אסטרטגי צריך להיסגר, לא צריך להיות לו שום שימוש. מה שהכי מצחיק בכל הסיפור הזה, בעיניי, זכות בסיסית של מדינה להעיף החוצה, היכולת להעיף החוצה את מי שהסתנן אליה, שבית משפט סוגר את האופציה הזו בפני הממשלה, ועכשיו היא תוכל לעשות את זה מדינת ישראל בגלל הסכם שהיא חתמה עם רואנדה. הם לא הסתננו. להוציא אותם בכוח. הם לא הסתננו. הם לא הסתננו. הם לא הסתננו. הם נכנסו לפה, וגם לא פליטים ולא הסתננו. הם באו לפה כי לא היה מי שישטוף כלים ונתנו להם להיכנס לפה. עכשיו, זה מאוד מצחיק אותי שאומרים שיעבירו אותם לבתי הסוהר, כי בימים אלה בשירות בתי הסוהר שוברים את הראש. יש פסיקה גדולה של כבוד השופט אליקים רובינשטיין, האיש הטוב הזה, שאמר במדינה יהיה ככה וככה מטר לסוהר, שוקלים לתת עכשיו חצי ולא שליש. אתה רוצה לשמור משהו? אני בעד שיביאו אותם, כי ככה ישחררו יותר צדיקים יהודים שמגיע להם. קלמן, בין שני הערים הגדולים, ארדן וסער, אחד בחוץ, אחד בפנים, נו, תחליט אתה. כלולית דשא, קטנה שכמוני. אבל דוד מאמריקה. דוד מאמריקה. תשמע, מי שהגיש בקשה בקליעת, בודקים את הבקשה שלו, אם לפי החוק צריך לקבל, קבל, אם לא, למצוא את כל הדרכים להוציא אותם החוצה. והאמירה פה של ארדן היא עמדה נכונה. זה בית מלון, זה הרי לא... אם מישהו חשב שזה יגרום למישו ללכת... אתה מחזיק מעמד 3 חודשים ונוסע לתל אביב. הכל כלול גם, הכל כלול גם.